הרמטכ"ל בני גנץ, מה שלומך, איך אתה מרגיש הבוקר? שלומי מצוין, אני מרגיש נהדר, וכמו כולם, מאוד שמח, בוודאי מאוד כאב ובחיית רק, תחייכו, מותר לכם. או, או, הנה, לחיים הקשיבו, אתה רואה? האמת שמגיע לכם לחייך, עשיתם את זה, באמת, זה מדהים גם הקומטות, מי גייץ לכם? כאילו, אני רואה כל טרשת הזווית של החמישה לשתים עשרה, שבול זה פשוט לא יומן, ואת תרסת עם הכובע של חיל האוויר, פתאום יש לך למעלה. אוקיי, בסדר? הרמטכ"ל, בחרת את שיר של אחרי מלחמה. למה דווקא את השיר הזה? מדינת ישראל זה מקום שלצערנו מעת לעת יש מלחמות, ואנחנו כמובן צריכים להיות ערוכים אליהן, אבל בסופו של דבר יש בו גם הרבה מאוד אופטימיות. כי המלחמה הזאת והשיר שאחריה מזכיר תקווה, ותקווה במדינת ישראל זה דבר חשוב מאוד, לא רק המנון אלא גם צורת מחשבה. ואני חושב שהוא שיר אופטימי שמראה סיום של אחרי דברים קשים, והלכנו עם זה. אני חושב שהמנומק מאוד מאוד מנומק. אני חושב שיש כאן מישהו שרוצה לשיר דואטי, רמטכ"ל, מישהו מהחיילים? לא? אוקיי, אז תראו. אז במקרה, הבינונו עמנו, יש את החיילת המוכשרת, התוראית יובל דיין, שהיא פשוט זמרת מקסימה, והיא במקרה מהרכב של להקת חיל חינוך. במקרה חיל חינוך והנוער, והיא במקרה הולכת להצטרף לשיר איתך את השיר. חברים יקרים, קבלו את תוראית יובל דיין, יחד עם הרמטכ"ל, שיר אחרי מלחמה. בבקשה. שיר ישן או שם, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. שיר של אהובה מחכה לך, מי שהוא שר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. הוא כותב מכתב, היא עונה שלושה, ככה זה הולך תמיד. הוא שולח שיר, היא מוכרת דימה, מי שמושר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה. The time is 2 o'clock p.m. כל הרחוב יוצא וזורק פרחים, כמה טוב שבא שלום. הנה הם חוזרים שיהיו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. שיר שיר אחרי מלחמה, שיר ישן או שם, שיר של חיילים.
שחוזרים אחרי הרגעה. בראבו! יובל דיין המקסימה. יובל, תעני לי בכנות, הופעת בטלוויזיה. נכון, הכי מרגש עכשיו, הופעת הרבה הופעות, עמדת בקהלים פתאום, עכשיו אני רואה מלח מים, מלח מים, מדבית מאוד שנייה. זה הרגע הכי מרגש שלי בחיים. נו, לא מחיאות כפיים. בראבו, היית מקסימה. אם תרשה לי, נגיד ליובל, שאנחנו יודעים שיש לה רק קול של, לא רק קול של יופי, אלא גם קול של אופי. נכון, יפה. דרך אגב, אי אפשר להצליח בלי זה. ואתה, תקשיב.